Champions League sponsor. טוב, אחד המועמדים שלך למקצוען כבר לקח המהלך המדויק. המהלך המדויק, אז אני אלך על השני, אני חושב שקוטיניו, המהלך המדויק והשחקן המקצוען של ביירן מינכן, הם עשו חכם שהם הביאו אותו, משחק מטרה ללוונדובסקי, כל הזמן קוטיניו נמצא ברחבה, הוא יודע גם לתת את הכדור ללוונדובסקי, אבל השחקן שלי במשחק הזה זה גנברי, נברי, סליחה, בלי הג'י, אמנם הוא מתופקד כאן, אבל הוא הגיע כל הזמן מהצד הזה, עשה אחד על אחד, הרג את אוריה, והוא השחקן שלמעשה ניצח עבורם את המשחק. תסביר לי, כשהוא, שנברי, אוקיי, תביא אותו עוד פעם לשם. הגיע לכאן. ועכשיו מה פה? מי פה? לא, מי ששיחק, נברי שיחק בצד הזה. אנחנו, לכן לקחנו אותו הנה. הבנתי. הבנת? ומה שקרה במשחק של ביירן מינכן, עלה בנפצע. טוב לנבחרת ישראל לקראת המשחק שלנו נגד אוסטריה. מה שעשה, לקח את קימיך, שם אותו מגן ימני, פבר בצד ימין והכניס כאן. פבר מצד שמאל, מצד ימין קימיך הלך לכאן, ולכאן, לאזור הזה של קימיך, נכנס תיאגו. תיאגו החזיק לביירן את מרכז המגרש, הניע להם את הכדור, וכאן במרכז המגרש הם ניצחו את האנגלים. איפה אדם? עשית לי. עכשיו, מבחינת המצ'אפס עשינו, ארי קיין, השחקן שלמעשה לא הרגשנו אותו, למעט ביטת עונשין מ-11 מטרים. כן, המבט הנוגה הזה בעיניים מתאים. ממש מבט נוגה, היום מתאים המבט הנוגה. מבחינת ביירן מינכן, לבנדובסקי, האיש הזה, איך אמר בוני, במהלך המדויק, אבל לא רק המהלך המדויק מודי, כל המשחק אתה הרגשת אותו, בימין, בשמאל, באמצע, גם במהלך המדויק ראינו איך הוא נותן את העקב, מקפיץ, אבל כל הזמן... כמעט מרים ונוגח. רוצה להרים ולגוע, אבל מרוב זה שהוא... מתחיל את המהלך ומסיים אותו. בדיוק, מרוב זה שיש לו את התשוקה, הוא גם זה שניצח עבורם את המשחק. מבחינתי, מי שניצח עבורם את המשחק זה האדם הזה. ניקו קובץ', הוא זה שעשה את תמת למאמן שמולו, יסלח לי... אומרי, יסלחו לי פה החברים, אבל מודי, בוני, סליחה, שלח אותו עם הרבה חומר למחשבה. אכן, יש לו הרבה חומר למחשבה לפוצ'טינו. האם תצילו את כבודו של פוצ'טינו, או שתלכו עם המקצוענים של גוטמן? כך או כך, אתם יכולים לראות את המקצוענים ואת החובבנים מקרוב במשחק של ליגת האלופות, מנה. מקצוענות מחייבת התמדה. בית ההשקעות אלטשולר שחם, מחויבים למקצוענות. אוקטובר פסט.